מתקשר ליהודי, אומר לי, כבוד הרב, אני חייב תעזור לי דעת תורה, מה קורה עכשיו, מה אני עושה? לא שאלתי אותו מה קרה, מה הבעיה? אומר לי, תשמע, מישהו בא, נכנס בי מאחורה, פגע בי לפני חודש, באתי, עצרתי מהר, תעביר פרטים, כמו שכל אחד עושה. בא בן אדם, אומר לי, אין לי ביטוח, בקש, מתחנן אליך, תרחם עליי וזה, בוא נסגור את זה ככה. אומר לו, טוב, מה הדיל? כמה זה זה? אומר לו, 2,000 שקל, משהו כזה. בסדר, אני נותן לך 2,000 שקל, העבירו טלפונים, העבירו הכל, תבוא אליי, נתן לך 2,000 שקל, נסגור את הדיל. מאון לאון, הבן אדם הזה עבר שבוע, שבועיים, שלושה, התקשר לבן אדם, אין, לא עונה, לא עוזר לו, לא חוזר אליו, תמיד דוחה אותו, כל פעם. הבן אדם היה חייב למכור את הרכב, מכר את הרכב שלו למישהו אחר, ובן אדם מנסה להשיג את הכסף, לא מצליח. אמר לי הרב, זהו, הגיעו מים עד נפש. התקשרתי לרב עכשיו, דקה לפני שאני הולך לשם עם הבן אדם, מישהו ככה גברתן, וישר לא בלי לדבר איתו, נכנס לבית, מוציא פלזמה, מוציא מיטות, מוציא, שלום כל טוב, סוגרים את העסק. ככה אמר לי הבן אדם. ניסיתי לדבר על ליבו, להסביר לו איפה בורא עולם נכנס בדבר הזה, איפה נכנסת, אתה כבר בדין, אתה כבר קובע משפט, חורץ גורלות, איפה בורא עולם הוא זה שמנסה לעסוק לך, לדגדג אותך ככה, לראות איך אתה מגיב. החדרתי בו איזה 20 דקות של אמונה, ואני מדבר על ליבו, לחזק אותו, להאמין, לדעת שהכל בהשגחה פרטית, אפילו גרגיר אחד, אומר חובת הלבבות, לא יכול לקחת לך מישהו אם זה שלך. אז מה אתה רוצה לבוא, לסגור איתו העניין הזה? תן לו זמן, תן לו זה, בוא תראה, תנסה למתות דברים אחרים, איך באמת להסתדר איתו. בסופו של דבר נרגע, נרגע הבן אדם, לא כל כך עד הסוף, אבל נרגע. נכנסתי לכולל, ברוך השם, נכנס ללמוד, סייעתא דשמיא, בשעה אחת אני יוצא, טלפון, טלפון אחרי טלפון מהבן אדם. אני בא אליו, אני אומר לו, נו, מה קורה? ראיתי אותו, מה קורה? הוא אומר לי, אל תשאל כבוד הרב. איך שניתקתי איתך את השיחה, 5 דקות אחרי זה מתקשר לבן אדם, אומר לי, בוא, קח את כל הכסף. כל זה שלך, מה שמגיע לך. תראו מה זה כוחה של הכנעה. בן אדם בא, הסכים להוריד את הראש, הסכים להתבטא לרצון הבורא, בורא עולם מחזיר לו את הכל בחזרה.